וואי, אתה מצולם עכשיו במצלמת וידאו. תראי לי, מאיפה זה? אתה שותה לבד עם הבקבוק הבא, היום אתה בן 5 חודשים. כן, מאמי, אתה שותה מהבקבוק לבד, נוריקו? כן, מאמי, תכניס את זה לפה, כן. מי מתוק של אמא שלו? מי חמוד של אמא? נו, טעים? טעים? לבד. טעים. לבד. טעים. לבד. טעים. מי שותה לבד? טעים. היי! טעים לך? עוד מעט אני אעשה לך מיצים. טעים, מאמי. זה כבר לא יעזור, הוא יתחיל לקבל מיצים. אני לא מחכה לעזור. טעים, מאמי. טעים. תרים את הבקבוק חזק, נו. תראי לי. צ'וקו.